שלום וברוכים הבאים לפודקאסט ללא צנזורה. היום אני עם אחי התאום דרור ברם, שמצטרף אלינו אישר מאוסטרליה. אתם מוזמנים לתת לנו לייק, קומנט, שייר, סאבסקרייב בפלטפורמות, פייסבוק, יוטיוב, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, ספוטיפיי, מיקס קלאוד. פספסתי משהו? מה קורה, אחי? אפל פודקאסט? לא יודע. אפל נראה לי אמרתי, לא משנה. אבל אח שלי, מה קורה איתך? לא עשינו פודקאסט כמה שבועיים לפחות. כן. ואגב, בשבוע הבא יכול להיות שיהיה לנו פודקאסט נדלן בארצות הברית, אז אתם מוזמנים לתת לנו סאבסקרייב, יהיה לנו כיף גדול. מה איתך, אחי? מה הולך? אני בסדר גמור. היה לנו שני פרקים מאוד מעניינים, אחד עם טל, פרק שני. כן, שאגב זה... זה המשך כן. של הפרק הראשון, סוג שלי. כן, והיה לנו פרק עם המשאדו, עם ליאו, שדיבר קצת על המקום של... הוא חמוד. כן, הוא חמוד לאללה. כן, חמוד. חמוד לאללה. ילד טוב. כן. ילד טוב, כן, בחור ממש טוב. ממש אחד ה... נגיד זה ככה, בישראל היו לי מאמנים טובים, הוא גם, הוא מהטובים. אה, הוא אימן אותך פה בארץ? לא, בישראל היו לי מאמנים טובים, כאן הוא מאמן אותי, והוא מאמנים היותר טובים שהיו לי. אי פעם, סביר. כולם. אפילו אני מעז להגיד הכי טוב. The Becks. כן, הוא בא, הוא לא עכשיו משתגע, לא זה, לא כלום, הוא בא, מגיע. כן, והוא... וכיף להיות, כיף, כיף. ממש כיף לעבוד, ממש כיף להיות. אני רואה שאתה באנרגיה נמוכה, אחי, מה קורה איתך? לא שתית מספיק ערק? וואלה אחי, בדיוק סגרתי שבוע, עכשיו אני לא ביום שישי, שהיה לי את לילה של חמישי לישון ואז לבוא. דאז. בדיוק סיימתי ללמד בבית ספר. אחרי שבוע וגם שבוע לפני זה, היה לי חופשה, אבל היה לי חופשה בתזמניה, שכל הזמן הלכתי על גבעות וכל מיני דברים, עליתי על הרים, היה ממש כיף אחי. ממש כיף. פי, תראה אותך, נותן הכל. ממש כיף. הכיף. הכיף. כן, ואתם עושים את הכל, את כל הקמפינג, את כל הדברים האלה בשטח, כאילו? God damn, כן, אז אתה בטח מחזיק על עצמך איזה 20-25 קילוס. כן, כמו מצ'ילרים, אחי. זה... אנחנו הולכים... בינתיים הלכנו לשני טרקים. הלכנו לטרק של יומיים וטרק של שלושה ימים. והלכנו... זה עדיין די רגוע. כן, זה הלכנו אחד אחרי השני. פעם הבאה שאנחנו הולכים... אנחנו כנראה נלך לטרק של שישה ימים. תראה אותך, אז אני בחיים לא חשבתי שאני אהיה במצב הזה, שאני אהיה טרקיסט בגיל 30 עוד מעט. אגב, 30 בעוד חודש ויום. נכון, 30 בעוד חודש ויום. כן, מפה לשם. מפה לשם. עוד פסע אל המוות, אחי. עוד פסע אל... הוא כבר לא ילד. זה, יש קטע על זה לדניאל חן, שהוא בן 30 ומשהו, ועוד הוא אומר, איש בא ומת. אני לא אהיה כבר הילד, אני לא אהיה נער צעיר, אני לא אהיה טרגדיה, פשוט איש בא ומת. אני לא מעניין אף אחד. זה מה שהוא אומר. מגיל 30 אתה כבר לא, היה לו את כל הפוטנציאל פרוס לפניו. לא, מגיל 30 הוא כבר, אתה יודע, סיים שליש מהחיים, אחי. זה כנראה, זה, אתה הולך, אתה כבר בכיוון של הקריירה שלך, זה לא שאתה תהיה סופרסטאר. אתה לא תהיה ספורטאי מקצועני כמו שחשבת. לא, זה בטוח לא, זה בטוח לא. המכה הזאת שאתה מבין את זה באיזה גיל 15, וואו. לא, זה כאילו, לא... זה, כן. זה, זה, אם זה הקלה בו זמנית שזה כאילו... השלמה מאוד מאוד קשה וכבדה. כן, אני כבר לא ספורטאי מקצועני. וואו. אני חושב שאתה מסרב להכיר בזה עד שאתה בערך בין 20 ומשהו. אני אומר, שאתה עוד שאתה מתגייס בערך, אתה פשוט מסרב להכיר בזה שזה לא יקרה. אחי, אני... אולי איכשהו, אבל... שאם אני עכשיו נותן שנה של אימונים אינטנסיביים, אני יכול להיות בלם בליגת העל. אתה עד עכשיו משוכנע בזה? אני די משוכנע, תשמע, אני בכושר פצצה. ואני לא יודע כדורגל, אז...
תשמע, לא צריך ללמוד הרבה טכניקה, והכושר כאילו תמיד היה שם ותמיד יהיה שם, וצריך לעבוד על עבוד קצת כדי להתאים את הגוף לכדורגל, אבל בוא, שנה ואני על הגל, אחי, זהו, אני בלם בליגת העל. אנחנו צריכים לעשות על זה ריאליטי, אם היה לי כסף הייתי עושה מזה ריאליטי, אחי. הייתי מביא איתי צלם לכל מקום, מלווה אותי באימונים של המסע לקראת ליגת העל. בא, מדבר עם סוכנים, ולוקח אחרי תבינים לי בתוך הסוכן שלי, אחי. והוא היה אומר כל מיני דברי סרק עליי, אחי. תשמע, הוא מאוד מקצועי, הוא מתאמן מאוד קשה. הוא סופר סופר איכותי, יש לו ראש, הוא הרבה יותר חכם מכל שחקני הכדורגל שהכרתם עד עכשיו, כולל אותי. יש לו ראש למשחק. דברים כאלה, אחי. הוא מדבר אנגלית. כן. Very, very good. He's English. You can see in this podcast. Very good English. בסדר, גם טל רוצה לעשות עוד פודקאסט המשך באנגלית, מאוד חשוב להגיד. כן, הוא דיבר איתך על זה? עדיין לא, אבל אני פתוח מאוד לעניין. ואני אשמח, אני אשמח. יש לי הרבה שאלות לטל, בהקשר לפילוסופיה, ואמונות שלי גם, שנכנסות לעניין. זה חשוב. פודקאסט כזה יהיה חשוב, ויכול להיות שגם ברוך השם, יביא דברים שאף אחד לא מדבר עליהם, וכל הקונספירטורים דוברי אנגלית מדברים עליהם. כן. זה יכול להיות איזה 100 מיליון איש. תחשוב על זה, אחי. גם בריטניה, גם אוסטרליה, גם ניו זילנד, גם דרום אפריקה, וגם ארצות הברית, וגם קנדה. לא כולל ארצות שאנגלית היא שפה שנייה, והיא שפה שנייה מצוינת, כמו גרמניה וכדומה. אולי בסוף נעביר את הפודקאסט שלנו לאנגלית, מי יודע? כן. מי יודע? יכול מאוד להיות. יכול להיות, אבל מי יודע? נתחיל בינתיים מפרקים, כמה פרקים באנגלית, נראה איך זה הולך. אבל בוא נדבר קצת איך הולך עם העסק שלך לאחרונה, אני רואה. עוד לקוחות נכנסים, עניינים, מה קורה? כן, יש כמה דברים מעניינים, עכשיו שקורים בעסק. מכיוון שכמו שטל אמר, ודיברנו על זה בפודקאסט עם טל, המיתון איפשהו עומד בפתח, שיניתי את המודל העסקי למודל מאוד מאוד רזה. כלומר, זה לא מודל של התפתחות של המון המון הוצאות ורווח נמוך, אלא רווח גבוה, וכל אחד עושה קצת מגדיל ראש ועושה מסביב. ואז אנחנו עכשיו במתכונת של שני עובדים שכירים פלוס אני, ויש לי שני פרילנסרים שמשלימים את השירותים שאני צריך. ואז המודל הרזה הזה מאפשר קודם כל רווח, דבר שני הוא מאפשר לייצר עוד יוזמות שלא מגיעות היום. לאחרונה אני עכשיו עובד על להשיק את Accurate Shops, שזה יוזמה שאני פותח בשיתוף עם שלמה, שהוא עובד איתי. המטרה שלנו זה להפוך את כל עולם החנויות והמוצרים למשהו שהוא פשוט לבעלי עסקים. כלומר, כל מה שקשור לירקניות, מעדניות, קצביות מקומיות, וכל המוצרים, כל החנויות שמוכרות למעשה מוצרים ולא שירות, אז אנחנו בונים עבורם חנות שלבעל החנות יהיה מאוד קל לעדכן את איך קוראים לזה, את כל המוצרים שלו. עכשיו, אני לא הולך לפתוח הרבה יותר פרטים מזה, כי כמובן העניין הזה בפיתוח, ו... ככל שאני עכשיו אגיד יותר ככה, אני לא אשאיר לעצמי את אלמנט ההפתעה, אני אגיד את זה ככה, אבל מדובר על יוזמה שכרגע אני משווק אותה ללא עלות. כלומר, מי שנכנס, 3 חודשים, 6 חודשים הראשונים, יש לי עכשיו מישהו שנתתי לו שנה, ראשונה חינם, עכשיו זה יהיה 6 חודשים, ולאט לאט זה יהיה 3 חודשים, 3 חודשים ראשונים ללא עלות, בכלל, אפס. אני עושה את כל התאמות, אני עושה את כל הדברים, אני רוצה שאנשים יבינו איך לטפל את המערכת ב3 חודשים הראשונים. שלא יהיו שום תירוצים, ואז לאחר מכן הם מתחילים שלם. נשמע מעניין. בדיוק. כלומר, אני ניגש לזה מנקודה שנותן המון המון ערך, ולאחר מכן האנשים שסולקים עבורם את המוצרים, מוצאים חשבוניות, אני עושה את כל הסנכרון. אני מקבל אחוזים מההכנסות של האתר עצמו, ואני מקבל את זה, ואני מקבל את תחזוקת האתר עצמו. זה הכל.
נשמע הוגן, נשמע מאוד חכם. אני לא רוצה שתיתן עוד פרטים, כי אני יכול לשאול אותך על זה כל הזמן איך זה עובד, אבל אני מעדיף להשאיר לך קצת מקום לתמרון. בדיוק, אז אנחנו... כן. הכי חשוב ברגעים אלה שתהיה חזק, ונדבר איתך מחר. כן, אוקיי. טוב, בסדר. רוצה לשמוע בדיחות? בוא, תן לנו בדיחות, אחי. טוב, יש לנו בדיחות בעברית ובאנגלית היום. אוקיי? אתה בווי-פיי? אני במה שיש. אתה פשוט נתקע. הפריים שלך יורדים והאיכות שלך יורדת. אוקיי, אז לפחות הסאונד נשאר, שזה זה. וואו, זה מצב עניין. חמור, אה? כן. לא נורא, אנחנו עוברים דירה עוד שבועיים, עוד חודשיים, זה כל טוב. גם כן. חדש. כן. אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק לאיזה, אבל זה גם... אוקיי, מוכן? כן. מאיה בוסקילה חוגגת זוגיות חדשה, אנחנו מאחלים לה בהצלחה, ומקווים ש... הלו! לא יישבר. ידעתי שזה הולך לקרות. מה שאמרת, מאיה בוסקילה, אמרתי, זה בטח יהיה איזה קטע משיר שלה, ויהיה פאק, טוב. אוקיי, יאללה, עבור על. זהבה גלאון הודיעה שהיא תתמודד על רשות מרץ, קהל המרץ. קהל המצביעים בתגובה, רק אני וניצן הורוביץ פה. זה דווקא נחמד, אחי. אני לא מאמין איך למרץ יש עדיין מצביעים. זה משגע אותי. איך בכלל יש מישהו שמצביע למערכת, אבל זה כבר משהו אחר. אולי רוצים, אולי אנשים רוצים להשאיר אותם מהדחקות. כנראה. אוקיי. כמה אנשים שואלים אותי כמה חנג באנגליה? טוב, אולי לגדיל לכם קצת פרופורציה. בוריס ג'ונסון הפך להיות אתיופי. מה? לא הבנתי אותך עוד פעם? אוקיי. בשביל לקבל קצת מושג על כמה חם באנגליה, אני צריך להגיד לך את הדבר הזה. בוריס ג'ונסון הפך להיות אתיופי. זה נכון. בוריס ג'ונסון אכן הפך להיות אתיופי. והיה לי עוד בדיחה, אבל שכחתי לכתוב, לא כתב, שכחתי לכתוב אותה. זה היה הכרזה. הבדיחה טובה. הפאנצ'ליין טוב. אבל לא משנה. הנה, אתה תאהב את הבדיחה הזאת. אמרתי את הסיפור. זה כמו בדיחה שאני לא אוהב בכלל. לא, לא, אתה תאהב את הבדיחה הזאת. זה בדיחה שסיפרתי לליאו והוא לא הבין אותה בכלל. אוקיי. כן. בריטני גריינר. היא אותה? נו, זאת היא שעכשיו ברוסיה, לא? כן, כן. היא עומדים עומדים להאשים אותה ברוסיה. בחשיש או משהו. כן. זה שהיה לך חשיש בזה, בווייפורייזר שלה, אני חושב, או משהו כזה, כן. ודרך אגב, אם אתה לא יודע, אחוז ההרשעה של רוסיה הוא 99%. מדהים. משהו משוגע, כאילו המערכת לא בכלל עושה טעויות. אז בעצם הסיכוי של בריטני גריינר לצאת חפה, להיות חפה מפשע, זה בערך אותו סיכוי שלי לצפות בד... האחוז של בריטני גריינר לצאת, אתה יודע מה זה הולך להיות, לצאת חפה מפשע במשפט, זה בדיוק אותו אחוז, או בדיוק אותו סיכוי שלי לצפות ב-WNBA. זה נכון. אחי, ראית את ההופעה האחרונה של ביל בר? לא ראיתי. הוא הילה חדש לנטפליקס, הוא בוא נדבר על זה. כן, כן, אף אחד לא רואה, כאילו גם נשים לא רואות את זה, כאילו. אחי, הוא בוא נדבר על זה, על זה. מה הן נשים אוהבות? להרוס אחת את השנייה. מה הן לא אוהבות? נשים שעובדות בצוות ומצליחות. הרי אני מציע לך בחום לראות את זה, זה קטע ענק. אוקיי, סבבה. טוב, זה לא. שנייה? זה לא. אוקיי. דבר. אוקיי, שנייה. אוקיי, לא. מה לא? תן את הבדיחות, רק שלא יש שם אסי עזר, ימניה. יש לי כרטיסים, לא, אין אסי עזר, אין אסי עזר. אם אתה רוצה, אבל נוכל. יופי, ברוך השם. אם אתה רוצה, אבל נוכל לשים אסי עזר. אוקיי, אוקיי.
לחבר שלי נולד בן לפני שתי ימים, אוקיי? והוא פגש עוד אבא אחר בבית חולים, שנולדה לו ילדה לפני 4 ימים. אוקיי? לחבר שלי נולד בן לפני יומיים, והוא פגש מישהו שנולדה לו בת לפני 4 ימים. אז האבא השני אמר לו, תגיד, מה יקרה אם התינוקות שלנו יכירו ויצאו וזה, ויהיו, כאילו, יהיו ביחד יום אחד? אז החבר שלי אמר, אני לא יודע בקשר לזה, אני לא רוצה שהבן שלי יצא עם מישהי כפול מהגיל שלו. הבדיחה הכי גרועה, עד היום אולי. אוקיי. אני אמרתי את זה בזמנו, אבל זה גם, אמרתי את זה על MMA, אבל זה גם רלוונטי לכאן. אני אכתוב את זה, אני אגיד את זה באנגלית. Opinions from Stephen A. Smith on NBA are like a chihuahua yelling at a wolf. זה נכון. נכון. זה נכון, גם, אפילו לא מצחיק, זה נכון. The truth. גם סקיפ בייליס גם. אותו, הוא בכלל, הוא לא צ'יוואווה אפילו. הוא סתם זן בשכל. כן. הוא פומרניין, אחי. כן, תודה. נראה לי שאנחנו בסדר מבחינת בדיחות. אולי אני אזכר בבדיחה נוספת אחר כך. הבנתי. אבל אני חושב שנהנית. אני חושב שנהנית. אני חושב שנהנית. העניין עם ה-WNBA זה עצום, אחי. אני עדיין לא צפיתי בהופעה החדשה של ביל בר, אני יודע שהוא דיבר על זה שם. הוא דיבר על הרבה דברים מגניבים, כאילו על הרבה, כאילו ממש היה מעודכן, נגיד את זה ככה. תמיד ירד על נשים כל ההופעה, ואז בסוף היה את כל הפרו-צ'ויס האלה, נכון, עם ההפלות, גם עליהם הוא הסתלבט. אני לא רוצה להרוס לך, כי הוא הציג את זה ממש טוב. אבל זה כאילו, זה הופעה טובה, לדעתי, אגב, הקודמת הייתה יותר טובה, כי שם היה את כל את כל הבילדאפ שהוא עשה לקראת you're women and you do something and be brave, you know something, you're full of shit, ככה הוא הביא את זה, you do, you're full of shit, yes you are, ככה, אחי, in their face. אוקיי, טוב לדעת, טוב לדעת. לא, זה בפייפר טייגר, זה ראית. שהיא מפטרת התחלת. כן, ראיתי את זה, זה היה די טוב. כן, שהוא בא ב-15 דקות הראשונות, you know something? You need to put up a hashtag and be brave. You're full of shit. ככה נתן להם בראש. I'll do that again. Michelle Obama is doing an arena tour. She wrote a book about not having a job. I gotta go that fucking tour. Wow, anak. How, chapter one, how to know if a dick tastes presidential. How to reach your way between the local representative cock and get to the big dick swinging in the room. Cock. עצום, עצום. עצום, אין לי מילה אחרת, הוא פשוט ענק. כן, באמת ענק. אז הוא מדבר על זה שתמיד נשים, הפעם הזאת, הוא אומר תמיד נשים אינטליגנטיות יותר, ואז הם כולם כזה, כן, וזה, אנחנו באמת יותר אינטליגנטיות. וזה אומר, תגידו, כבר לא למדתם שאני מניאק? חכו לראות לאן הפאנץ' הזה הולך. אני בן 50 ומשהו, כל הקריירה שלי אני מתנף על נשים, ואתה יודע, כן, we have the same genitalia. אחי, הוא פשוט מדהים. אין מילה אחרת, פשוט מדהים. הקומיקאי בטופ 3 בתחום. וואלה, אני אבדוק את העניין. אני אבדוק את העניין. בסדר, תגיד, מה... אגב, בזכותך התחלתי לראות יותר ויותר קטעים של נור מקדונלד. למדת לאהוב אותו? הבנת שזה טעם נרכש? הוא לגמרי טעם נרכש. הוא כאילו... טעם נרכש.
תמיד, אתה רואה לפרצוף שלו, יש לו מין פרצוף שובב שהפאנץ' הולך להגיע? אתה קולט את הניצוץ. אתה קולט את הניצוץ. כן, אתה מכיר את זה? קודם כל, הקטעים, אין ספק שהקטעים הכי טובים שלו, זה קטעים שהוא מתארח אצל קונן. גם קטעים מצוינים של ביל יש בקונן, כן. כן, הקטעים הכי, נורם הוא, הקטעים הכי טובים שלו לדעתי זה הקטעים שהוא מתארח אצל קונן, ויש לו גם הקטעים טובים מהנורם מקדונלד לייב, מהתוכנית שלו. כן, זה הקטע של נורם, אתה צריך לשאול אותו שאלה מאוד ספציפית, ולתת לו לרוץ. כי תמיד תהיה לו תשובה טובה, ומקורית גם. כן. אין ספק. כן, כן. זה מה שהראיתי לך השבוע, שהגבתי בסרט של ארז, שמישהי כתבה לי את ההומו, אז כתבתי, אני הומו עמוק עמוק בארון. כן. ואז זה הצחיק אותי. שזה אמרה כאילו, אז אתה הומו. ואז אמרת לה, אני לא הומו. זה עוד יום הקטע ש... אני לא יודע מי זאת, אחי. לא תזמנתי את זה, לא בניתי את זה בכלל. לא, זה לא משנה, זה יצא טוב. זה פשוט... כי תכלס... I'm not gay. מה זה הומו שהוא עמוק עמוק בארון? מה זה אומר? מכחיש, כן. זה אדם שהוא לא מוכן בשום אופן להודות שהוא הומו. כן, deeply closeted. אז אני אומר לך שאני לא הומו. בבקשה. כן, אבל נראה לי הוא פשוט פספס את הקטע בצד הזה, שזה אדם שלא מוכן להודות שהוא הומו למרות שהוא כן הומו. כן. אבל בסדר, זה לא עניין. העניין הוא שזה כאילו... הוא עושה את זה גם לקונן. Nobody knows this, but I'm a deeply closeted gay man. כן. ואז קונן עושה לו זה, what, you're a gay man? I'm not gay. I'm not gay. I'm deeply closeted. כל השתלבטויות מוזרות כאלה. השתלבטויות מאוד בריטיות. כן, מאוד מוזר, זה מאוד מוזר, אבל זה ממש, זה תענוג לצפות בזה, פשוט תענוג. כאילו מרגיש שהוא שניים, שלושה שלבים לפניך תמיד. תגיד, הוא עשה לו פעם אחת, אתה מכיר את מייקל פיסטוריוס? אתה יודע מי זה? עוד רגע אני אסתכל. כן, מייקל פיסטוריוס הוא היה בינתיים לצופים שלנו. הוא היה אצן. בלי הרגליים. כן, בלי הרגל, כן. היה לו, חסר לו איזה רגל או שתיים, אני לא זוכר בדיוק. עכשיו, בנוסף לזה, הוא גם הורשע ברצח אשתו. וואו. כן. כן, אני זוכר דבר כזה. כן, אז מה שזה היה כאילו סערה גדולה, ואז הוא בא לקונן ואמר לו ככה, עשה לו, נוסיף את הקטעים האלה, אם אפשר. ואז עושה לו כזה, you know, I don't mind about the murder. I just think it wasn't fair. I don't think that he should have allowed to run. ואז נורמי אומר לו, what? So, you know, I feel like when you go to the running spot, הוא אומר את זה פחות או יותר כך, אני אגיד את זה פשוט בעברית. אני מרגיש כאילו אתה הולך להיות, אם אתה הולך להיות עצן מקצועי, כנראה שצריך שיהיו לך רגליים. כן. זה נראה לי די הגיוני. זה הקטע. זה נראה לי די הגיוני, שאם אתה הולך להיות עצן מקצועי, אז צריך שיהיו לך רגליים. ואז כולם צוחקים, כי הוא קצת צודק, אבל הוא לא באמת צודק, כי... ברור, כאילו, כי זה כאילו הקטע אבל... של אולימפיאדה פרלימפית. ואז הוא אומר לו, ואז... קונן אומר לו, רגע, אז אתה כאילו, הוא אומר שכאילו, יהיה לו יתרון, יתרון לא הוגן, ואז נורם אומר לו, בטח, מה זה, היה לו את ה... he had rocket ships, his legs. זה לא הוגן. He always beat me up, that guy with no legs. כן, אז זה משהו נכון בזה. כן, ואז נורם עושה לו, אתה יודע, אף אחד לא איתך, nobody agrees with you on this. ואז נורם מקדונלד אומר, אוקיי, you know what? מייקל פיסטוריוס is a scholar and a gentleman. A scholar and a man? A scholar and a gentleman. זה בעצם, זה אידיום. מלומד וג'נטלמן.
כן, מידיום שמספר על בן אדם שהוא מאוד טוב. כן. ואז קונן אומר, I didn't say that. ואז ישר, נו, הוא ממשיך, he's a murderer. כאילו, הוא גורם לקונן להגיע על מייקל פיסטוריס, ואז הוא מביא לו בהפוכה. רגע, אבל הוא רוצח. איך אתה יכול להגן עליו? ואתה רואה את החיוך השובב שלו שהוא אומר את הדברים האלה. כן, ואז אתה רואה את כל הקהל מתפוצצים, כולם מתפוצצים מצחוק. כי הם מבינים מה הוא עשה. כן, הוא לגמרי טעם נרכש, לגמרי טעם נרכש, יהי זכרו ברוך. כן, זה גדול, יהי זכרו ברוך, הוא גדול. באמת גדול. אחד הקומיקאים, אני חושב שאולי זה לא הקומיקאי הכי טוב בכל הזמנים, לא הייתי... אבל הוא אחד המיוחדים. בהחלט הוא אהוב עליי. הוא אהוב עליי. איך הוא בא והוא בא ואומר כזה, I know how do you call the movie. הוא אומר, how? 9.5 seconds. ואז, ואת כולם כזה, כולם כאילו הבינו על מה הוא הולך לדבר, ואז, because he's premature ejaculated. ואז קונן אומר, נו אני יודע שיש עוד, זה למה אני מפסיק. היכולות של קונן לקרוא את המרואיין ובמיוחד לתת במה טובה לקומיקאים היא אדירה, כי קונן הוא קומיקאי בעצמו. כן, זה לא רק זה, הוא נותן להם, הוא יודע איך לשאול את השאלות הנכונות בשביל להרים להם בפאנצ'ים. כן, זה גם ביל, כי... גם לואי יש לו דברים אדירים אצלו. כן, לואי יש לו דברים אדירים, ביל, כאילו כל קומיקאי שהולך לקונן בדרך כלל יש לו דברים אדירים. חוץ מדייב, הוא קודם מסתול. כן, אבל נגיד אם הקומיקאים האלה ילכו לג'ימי קימל או למישהו אחר? ג'ימי קימל גם סביר, אבל השאר הם פשוט לא, הם... אין להם את זה. הם לא יודעים איך לתת לקומיקאי לעשות את זה, לעשות את הקטע. כי היום קומדיה היא הרבה סטורי טלינג. כן. אתה צריך להכין את כל הקהל לקראת הפאנץ'. כן. אז... בסדר, נו. אני אוהב לספר בדיחות נורמל לאנשים וזה, אז אתה יודע... יש לי חמה. אני אספר בדיחות נורמל. כן, יש לי חמה. יש לו עוד בדיחה, אבל יש גם בדיחות באנגלית גם שצריך לדעת אותם, אז צריך להבין אנגלית גם ברמה מסוימת. כי נגיד סיפרתי בדיחה באנגלית לאנשים, ואז גם המורים לאנגלית לא בדיוק הבינו מה אני אומר, כי הם שכחו שנגיד פורפויס זה סוג של דולפין, לא משנה, אתה תראה את זה. אני אתן לך לחקור את נור מקדונלד לבד קצת, ואתה תבין למה אני כל כך אוהב. אתה תבין, אתה עכשיו כבר מבין. אבל אתה תבין עוד קצת. כן, הוא כאילו, כן, הוא משחק איתך. כן, אתה תראה קצת הילייטס מהתוכנית הרוח שהייתה לו, מנור מקדונלד לייב, אתה גם, זה פשוט הנאה צרופה של שטויות, ואתה תראה איך בדיוק הבדיחות שלי בנויות על אותו עיקרון לפעמים. של למשוך אותך עד שאתה לא יכול יותר. כן, גם על אותם סוג של פאנצ'ים, נגיד the premise of the joke is also the punchline. זאת אומרת אתה זוכר שסיפרתי לך בדיחה על אילון מאסק, שהוא וגרים נפרדו? נו. כן, אתה זוכר את הבדיחה הזאת? שאחרי כך וכך זמן, גרים, ואין לי בעיה שנדבר על זה כל הפודקאסט, דרך אגב. אחרי שגרים ואילון מאסק נפרדו, כאילו אחרי שנתיים שגרים ואילון מאסק נפרדו, שגרים ואילון מאסק היו במערכת יחסים, נו, תגיע לפאנץ' כבר. אני מתבלבל. הרגת אותי. אז אחרי שנתיים שהם היו ביחד, הם החליטו להיפרד. הרגע בו הם החליטו להיפרד, הוא בו שאילון מאסק הבין שהוא יוצא עם גרים. אתה מבין? אז כאילו, ההתחלה זה כמו הסוף. זה נגיד דבר שהוא מאוד אהב לעשות. נגיד, דייב שפל גם עושה את זה. כמו שהוא סיפר על... You hit her by the pussy. כן? הוא בא, הוא סיפר אותי, הוא אמר, תראו, אני אומר לכם את הפאנץ' ליין, בסוף אתם מתי תצחקו. לא, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. תן לי. אז נגיד הוא אמר, על, איך קוראים לקומיקאי? על ביל קוסבי, כן? כן.
כן. Bill Cosby raped 54 women. Just to give you perspective, it's like you would just know that Kevin Hart raped 54 women. אוקיי? אז כאילו, ככה הוא עושה את זה. כן, כי ביל קוסבי הוא קונצנזוס כמו קווין הארט היום. כן. פעם הוא היה קונצנזוס, כן. טוב, בסדר, בוא נדבר, בוא נעבור לאקטואלי קצת, וכן נדבר על קומדיה, סבבה. מה קרה בקרמי יוסף? אתה יודע פחות או יותר מה קרה שם? כן, תשמע, שנינו היינו מצילים. כן. בנו את הבריכה לא... אתה יודע, לא לפי תקן, לא היה שם רישיון עסק, בולשיט, אחי. בואו, חצי מהבריכות זה כל מיני מערופים ומקלובים ועניינים ופה ושם. ואז בחור ששחה, הגיע לבולען שנפער בבריכה, נשאב לשם. לפי הדיבור, הבולען הזה היה בעומק של 13 מטר באדמה. משם קצת קשה לצאת. עם כל המים וזה, כן, זה קשה. כן, במיוחד שזה תופס אותך מופתע. אז... והוא מת. פאקינג דד, אחי. קוראים לו קליל קימחי. טוב, זה היה חדשות מעודדות. בוא נמשיך הלאה. כן, עליי. זה היה שונה קצת מנורם. למרות שגם נורם מת. כן. אז כן, כן זה היה חדשות. זה מבאס. אבל האחריות כולה הולכת על בעל המקום. ולא על חברות הביטוח ולא על רישיון עסק ולא על דברים כאלה, זה אך ורק עניין של בנייה בטיחותית. לא משנה את מי יאשימו, לא משנה איזה אצבעות מאשימות יהיו לרשויות לפה לשם. בן אדם מת, זה האחריות של מי שגרם לזה. אולי הקבלן. בדיוק. קבלן, אני חושב אותו. אני אפילו מדבר איתך על קבלן, אלא פשוט כל מי שהיה מעורב במחדל הזה, אשם. כן. בדבר כזה. כן. אפילו, כאילו, אתה יודע, אפילו קצת הוא עצמו שהוא נכנס לדבר כזה בלי לבדוק את כל הדברים מסביב, אבל אותו קצת יותר קשה לי להאשים כי הוא מת. זה האמת, זה האמת. אחי, פעם ראית שמאשימים את הקורבן? זה לעתים נדירות, זה רק הקסניה עושה את זה. זה כבר לא קורה. רק הקסניה עדיין עושה את זה. כן? אמרת לזה, אמרת ועשית את זה? היית צריך לעשות זה אחרת. כרגיל. אתה נדפק ועדיין מקבל שטיפה. בטח גם אצלך זה קורה. כן, זה קורה. תגיד שזה גם אצלך, אחי. זה גם ככה אצל כל הגברים. You should have done it this way. כן. לא, אני לא עושה את זה. היא לא מאמינה בהאשמות. That's a lie. לא מאמינה בהאשמות. רק אני מאשים. That's a lie. אז מה היא עושה? לא, היא פשוט, יש מצב. היא פשוט מוציאה את זה באיזשהו שלב, ולא, היא צוברת את זה, עד שהיא פשוט לא מרוצה באיזשהו שלב, ואז אנחנו... ואז אנחנו מתווכחים על משהו שהוא לא קשור לעניין בכלל. אבל בסדר. וואלה, תדע לך, היא מותק, היא לא... חברה שלי היא מותק, היא לא... תן לה זמן. צריך לה... לאט לאט היא לא תהיה מותק, תן לה זמן. אוקיי, מיסטר ימן. סבבה. תשמע, אתה מכיר את זה? אתה מכיר את זה, תקשיב, זה גם מביל בר. זה, אני לא מכיר את זה באופן אישי, אבל אתה מכיר את זה שאתה... יש לך מחלקה ראשונה, VIP, מחלקה ראשונה. כן? ואז... אחלה בילדאפ, אהבתי. ואז, כן. ואז... כאילו, עבדת קשה בשביל להגיע למחלקה ראשונה. 20 שנה בקריירה. כן, עבדת קשה. ואז סוף סוף שאתה עולה למחלקה הראשונה, אנשים פותחים עליך עיניים שאתה עולה למחלקה הראשונה, או שהם עולים לפניך למטוס, מסיבות לא סיבות. אתה יודע, פתאום אומרים לך, כל מי שעל מדהים עולה גם ראשון למטוס. כל מי שעל... רגע, ואז כאילו, ואז אתה רואה את הבן אדם העשירי או ה-20 שעולה על מדהים למטוס, אתה אומר, רגע. אתה אומר לצליחה, רגע. זה בדיחה מאוד אמריקאית. הוא קרבי לפחות. הוא היה בקרבי. זה בדיחה ממש אמריקאית. כן, אבל בהקשר לישראלים, זה כאילו אנשים רואים, הולכים, אנשים אחרים הולכים ל-VIP, הם פותחים עיניים. ברור. כן, הם לא מבינים שאנשים האלה משלמים כאילו
אלפים יותר מהם. אלפים במקרה הטוב יותר מהם. פי ארבע, פי חמש לפחות, כן. כן. רק שם את זה שם. אז מעיין האדם שהיא כתבת, עקפה את התור, כי יש לה VIP, או שהיא קיבלה את זה מעבודה, או שהיא שילמה את זה עליה. וכולם פתחו על העיניים, כי הם חיכו המון שעות, ואמרו, מה זה? למה היא יכולה לא, לקחת את התור? אני הבנתי שמדובר בזה שהיא הייתה לקואוץ', אם היא הייתה עולה למחלקה ראשונה, אז פאק איט, לא? זה מה, הכתבה, אם ניכנס... שנייה... צ'ופ צ'ופ צ'ופ. אה, לא מרוצים מעקיפת ה-VIP. היה לה עקיפת VIP, אחי. ושילכו להזדהם. אולי בכתבה... לא, ה-VIP זה כאילו ה-VIP. אה, זה לא כאילו מעבר מיוחד? ככה אני הבנתי. אוקיי. מעניין, מעניין. גם... גם אם היא קיבלה מעמד של VIP, אוקיי? כן. האם נראה לך זה בסדר? גם אם לא היה לה VIP. מה, לעקוף? אם היה לה VIP, בטח ש... מה זאת אומרת? המטוס שלה מבחינתי, היא קנתה את זה בטבעין ובתקלין. אם לא, אז שתלך לקואוץ' כמו כל השאר, מה זאת אומרת? מחלקת הערים. כן, האמת שהיא הסבירה את עצמה, היא אמרה ש... כן, הם נכנסו לשער וקיבלו פיצוי פשוט. או משהו כזה, לא יודע, אני לא בדיוק מבין מה קרה שם, לא נראה לי שהיא קיבלה פשוט. כן, מה זאת אומרת? שאחת לש... ואומרו לי שאין שום דבר שניכנס לשער ושעדיין נקבל פיצוי. עמדתי בתור ראשונה שעתיים בערך עם יובל. התיחה הסירה מאוד והיה מרגיז עם הוודיאל. אחרי 8 שעות, אם נסיעה מאחרת נקבל... שם מישהו שעבר אחד אחד ואמר, אם תיכנס אחרי שעה אחת לשער, תקבל פיצוי, אף אחד לא נכנס לפני אחד. זה לא נכון? לא יודע, זה לא ברור, היא הגיבה כאילו. היא הגיבה לזה כאילו, אבל היא לא באמת הגיבה לזה, לא באמת ברור מה קרה. אבל עדיין, בוא נדבר על זה בכנות. אם יש לך מעמד של סלב, לא תשתמש בו בשביל לעקוף את התור? מה זאת אומרת? בטח, אני אשתמש בכל מה שיש לי. נו, אז מה העניין כאן? גם אם אין לה, גם היא בן אדם מסלבריטה, היא נכנסה בזכות ולא, אני מנחש, בזכות ולא בחסד לחדשות. כן? אז מה הסיפור? מבין? לא יודע מה להגיד לך, אחי. כאילו, צריך כבר, לפעמים כאילו, גם אם היא עלתה ראשונה למטוס, זה לא משנה, זה לא שהנוסעים אחרים לא עלו למטוס. כן, זה סתם, פשוט, אז היא עלתה, אז היא עקפה אתכם ב-10 שניות. יאללה, תחנקו, מה הקטע שלכם? בדיוק, זה לא... מצד שני, אבל אנחנו מעודדים פה התנהגות אחרת. אם היה לה VIP מגיע לה, אם לא, שתעמוד בתור כמו כולם. כן. הכל. לא יודע. אני אומר, זה מה שאני חושב, אני חושב שאם היה לי את האופציה, הייתי מנצל אותה. הייתי מנצל אותה. מצד שני, אני אומר ככה, אני חושב שהם באים בטענות לבן אדם, אנשים באים בטענות עליה ולא לבעיה האמיתית. מה הבעיה האמיתית? שהמטוס שלך מאחר במלא זמן. כן, זה סיפור אחר, כן. כן, זה פשוט לקחו, אי אפשר להאשים את אלה, אז בוא אני אאשים מישהו אחר. וזה החברה של המדינה, מה? זה לא, אי אפשר להאשים אותם, הם מאבטחים. כן, כל מיני בולשיט גאי. כן, בסדר. טוב, שמעת מה קרה בפרשת תאירדה? אני בדיוק קורא. אה. אני בדיוק קורא. לא הבנתי. האדיר הזה דפוק, העולה הזו דפוקה, היא הרגה את העיר רדה, כאילו עודתה, והוא כאילו התנקם בה על זה שהם נפרדו, לא הבנתי. גם הוא משוגע. לא יודע, אני לא חושב שהם... לפי הכתבה. כן.
כאילו יש שם, הוא טוען כל מיני דברים, והם, זה מאוד מוזר. כן, שהיה להם מערכת יחסים אלימה. אחי, מה קורה שם בקצרין? זה השאלה. מה קורה שם בקצרין? ומה יעשו עם רומן זדורוב? כאילו, אם פתאום יש את כל הראיות החדשות האלה. כן. זה, ומה זה אומר? ראיות חדשות, וכאילו זה שהם כבר קלעו את זדורוב אז, אומר הכל. אומר הכל. עכשיו הם, עכשיו ימשיכו ויפתחו את החקירה הזאת מחדש, זה רק נדפק ונדפק ונדפק ונדפק. ולא מסתיים. כן. לא מסתיים. אין גזר דין, כאילו יש גזר דין לבן אדם אחד שכנראה שלא עשה את זה. כן, והוא היה 15 שנה בקלבוש. כן. והוא בטוח לא עשה את זה, לפי מה שאומרים. אף אחד לא... אין מישהו אחד שמשוכנע שהוא עשה את זה. כן, אז הוא כנראה יצטרך. אתה יודע מה עושים עם האנשים האלה? לא. הוא הולך כנראה, הוא הולך, הוא יכול לתבוע את המדינה ולקבל פיצוי על כל הזמן שהוא בכלא. ברור, הוא יקבל כמה מיליונים. כן. אז לפחות זה. מכספי המיסים. כן, לפחות זה. כן, בשבילו זה טוב, בשבילנו זה גם תהליך רע וגם מוצאנו כסף. גם תהליך רע וגם מוצאנו כסף. ברוך הבא לכל מדינה שיש בו ממשלה. אין שום בקרה תקציבית. כן, בואו נמשיך זריז ל-NBA, נשבר לי, נשבר לי מהאקטואליה. כן, נשבר מהאקטואליה, זה דברים תמיד שליליים ומסריחים. תמיד מייבש, תמיד... חוץ מהפעם הזאת שזה, שהוציאו טיסות לשארם השייח, הכל היה מגעיל, עד עכשיו מגעיל. אמרו, בחדשות יש גם אחד-אחד של מכבי נתניה, אבל אני פשוט לא מבין בכדורגל הרבה. אמרו לאיזה קבוצה, מי אני לא יודע איפה, סיור אחד אחד, כולם מתרגשים. אבל סבבה, בכיף, וואלה, שיבוסם. כן, עם בשיקשיהיר, משהו לא, הטורקית. אני חושב טורקיה. כן, לא קלט עשרה. לא, אבל אין פה הרבה מה להגיד. אני לא יודע כלום, לא על נתניה ולא על בשיקשיהיר. איזה כדורגל! איזה כדורגל! איזה כדורגל! איזה כדורגל! תסכים איתי, עומרי! כן, קצועי מאוד. ראית את ההוא שמחכה אותו? יש מי שמחכה אותו. שמזמין פיצה שמחכה אותו, ראית את זה? אני לא ראיתי את זה. זה בעמוד של תגובות של עמיחי שפיגלר, מה? בוא, אנחנו יכולים לשים את זה, אתה יודע, זה לא כאילו שזה... זה לא זכויות יוצרים או משהו כזה. זה, אני לא יודע איך קוראים לבחור אבל. אבל אני לא יודע גם איך להשמיע את זה. אנחנו עושים את זה ברמקולים? לא, לא צריך. תגובות אפשריות של עמיחי שפיגלר. לא, אני יכול פשוט לשים את זה כאן. זה הכדורגל! איזה כדורגל! אין, אין, אין. זה שלוש דקות סרטון. תשים, אחי. ואז אחרי זה ממש נגיע לדני. כאילו, אין פה יותר מדי מה לדבר. פודקאסט הזה יש נושאים פרווה, כנראה שסוף יולי. כן, רגע, אבל אני לא יכול להראות את המסך שלי. Cause you're a fag. רגע, share screen, לא. Oh my, the security. כן, קיבלת. קיבלתי. יאללה, בוא נשים אותך כאן. אותך. לך, share screen, הנה אנחנו. Screen, screen 2. אבל אתה יודע כאילו לעשות את זה עם הסאונד? כן, לא בטוח שיש... share sound, בטח. יאללה, שייר סאונד, יאללה, תן בראש. הנה, לא, אתה מפוקסל. אחי, שמת את זה עכשיו? כן. אני לא שומע. לא הצלחנו
לזהות את שם העיר. אנא אמרו שנית את שם העיר, אלה הפיצו להזמין. נו באמת, נו. אוסקר גלוך. אינכם מועברים לתפריט הראשי לביצוע הזמנה. נע, קישו קידומת בזק בספרה בודדת. מדהם ונרב, תסכים איתי, אורי. יסיסים באזור יוגס 2, ומאזור בית הכרם, ושכונת גילו. בית הכרם זה מצוין ונרב. לסניף בית הכרם. יאו! תודה שבחרתם דומינוס. שלום. שלום וערב טוב ומדהם. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, אני רוצה לעשות הזמנה של פיצה משפחתית. אני חי? עמיחי, עמיחי, עם עין ועם חטא. כן, כן, אני חי, אני חי. אוקיי, אז אני רוצה, לפני שאני מזמין את הפיצה המשפחתית, לשאול אותך אם יש לך צ'רון שרה? מה זה? עגבניית שרה. לא, יש עגבניות. לדפוק. יואו, אוקיי, אז תשים לי, תעשה לי חצי עם עגבניות וחצי שני. עגבניות על הכל? לא, תעשה לי חצי עם עגבניות. חצי עגבניות וחצי רגיל. כל טוב, מה החצי השני? חצי, אני רוצה קצת... עומרי, קצת גלוך, יש? גלוך? גלוך, כן, יש? לא. אז תשים לי פפרוני. פפרוני... על חצי השני? והפפרוני, והפפרוני! על חצי השני? חצי השני, זהו, פשוט תכין לי ככה ו... או רבע, לא, לא רבע, אני רוצה שני חציים. לא, אני מבין אותך, אבל הפפרוני על חצי השני? כן, על החצי השני. כל טוב, הנה, על החצי השני, מה? מחדל הבטחתם, המעלה הראשונה. אני רוצה... אתה יודע מה? תוריד לי את השרה, אני רוצה זיתים. זיתים ירוקים, יש? זיתים ירוקים יש, על הכל? לא, חצי זיתים. לא, אז זיתים ירוקים על חצי של פפרוני או על חצי של עגבניה? של הפפרוני, ברור של הפפרוני. כל טוב, על פפרוני. מה עוד? מדהים ומרים. יואו, זהו, זה מה שאני רוצה. אתה יודע מה אומרים על פיצה עם זיתים? מה? העובדים הנכונים שמים את הזיתים הנכונים. איזה דפוק. בן אדם גאון, אחי. גאון, גאון. היה לך סאונד, היה לך סאונד? כן, היה סאונד, שם. יואו! טוב, בסדר. אחד אחד למכבי נתניה. טוב, יואו! אחד אחד, אחי. אהלך. כן, איסטנבול בשקשה בבהיר, בבית ג'בו. בוא, אני חייב להגיד, קודם כל תעשו לנו לייק, סאבסקרייב, שייר בכל הפלטפורמות, וכמובן ממליצים לכם לעקוב גם אחרי תגובות אפשריות של עמיחי שפיגלר. בפייסבוק, וגם בחור נמצא בטיקטוק, מי שהקליט את זה, אז יש שם גם את הקישור לבחור. יואו! אפשר לעבור הלאה. אפשר לעבור הלאה. טוב, דני אבדיה לא בליגת הקיץ. מעולה. יאללה, בואו נמשיך. לא, באמת מעולה. כי זה הזדמנות שלו לעלות משקל, לשפר דברים במשחק מבלי להיות מחויב לאף אחד. אם אתה רוצה לעשות זה בתור שורץ, אפשר לחתוך את זה כאן. דני, טוב שאתה בשלך. זהו. תנוח. תנוח. ומה אתה חושב על זה שג'ונס ולנצ'ונס חיכה את לברון כפלופר במשחק שהם שיחקו פנטומימה? תשמע, זה מוצדק. כולם יודעים שלברון הוא מגזימן ואפילו מסתלבט על זה. כן. כאילו, ידוע שהוא קצת פלופר. זה מר פלופר, איך אומרים? כן, קצת פלופר. בסדר, שיקבל את הבדיחה. אם אתה זוכר את בלופ שהם השכים של גרגמל, זה מר בלופר. מר בלופר זה היה משהו אחר, זה היה תוכנית בטלוויזיה, אבל בסדר.
אבל כן, לברון מגיע, אחי, שיקנו אותו בתור פלופר. הוא פלופר. הוא פלופר, הוא מנצל את החוקים. ככה עושים את זה. כן, ככה עושים את זה. טוב, בסדר. בואו נדבר קצת על UFC 277. עוברים על זה מהר. אני לא יודע כלום, תרביץ, אחי. אני רק אם אני אשמע שמוכר, אז אני אגיד משהו. אני פשוט אתן פריוויו לשלושת קרבות המרכזיים. יש גם קרבות אחרים, כמו אנטוני סמית נגד אנקלב, שזה גם מעניין. פטוניה נגד פרז, זה גם, זה שני קרבות מאוד טובים, מאוד מעניינים. בעיקר האנקלב הזה, באנקלב הזה הוא חדש, כאילו, אני חושב שהוא חדש ב-UFC, יש לו רק הפסד אחד ברקורד שלו, אז נראה איך הוא, איך הקרב נגד אנטוני סמית ילך. אנטוני סמית הוא אחד הלוחמים היותר ותיקים שיש ב-UFC. השני זה גם, זה גם, שני לוחמים מאוד חזקים, פטוניה ואלכס פרז בפלייווייט, קרב טוב, אני לא יודע לחזות את זה כרגע, אני לא מכיר אותם כזה טוב, אבל בואו נמשיך ישר לשלוש, לטופ שלוש. דרק לואיס נגד סרגי פבלוביץ'. דרק לואיס, עכשיו כמה שאני מת עליו, הוא בדיוק הפסיד בנוקאוט מתאי טוויסארה, שהוא אוסטרלי. רבק, הבן אדם אחי, נתן נוקאוט לדרק לואיס, שהוא לוחם חזק. הוא אפילו ניצח את האלוף עכשיו, איזה פעם אחת בהחלטה, ושתה בירה מנעל, כי זה מה שאוסטרלים עושים, מסתבר. כן, אז הוא חטף נוקאוט פעם אחרונה, הבן אדם בן 37, אני חושב שזה קצת מוקדם מדי להספיד, אבל אני לא הייתי נותן לו סיכוי גבוה לנצח בקרב, למרות שהוא לוחם מעולה. זה דרק לואיס נגד סרגי פבלוב. סרגי פבלוב מגיע עכשיו אחרי, ברצף של שלושה קרבות, כולם ניצח בנוקאוט בסיבוב הראשון. אוקיי? נשמע טוב. הקרב האחרון שלו, כן, הקרב האחרון שלו היה לפני ארבעה חודשים, עושה רושם ש... תשמע, היה לו קרב, הקרב האחרון שהוא הפסיד, הקרב היחידי שהוא הפסיד בו, היה לאליסטר אוברים ב-2018, שזה לפני ארבע שנים. הבן אדם הוא סטרייקר בעיקר, הוא הולך מכות, הוא מסיים כל, כמעט כל הקרבות שלו חוץ משלוש, הוא מסיים בנוקאוט, אוקיי? אז בנוקאוט בסיבוב הראשון גם, אוקיי? זה בן אדם מאוד חזק, מאוד פצצתי, אני אומר דברים כלליים, אבל זה יהיה מאוד מעניין. זה בעצם קרב של דרק לואיס, שהוא אמריקאי, מדהים כמה הוא הצליח לעשות בתקופה, בקריירה הקצרה שהיה לו בתוך מיקס מרשל ארטס. יש לו כאילו, יש לו ב-MMA, יש לו קריירה של 12 שנה יחסית, שזה לא הרבה. שזה לא הרבה, והוא היה גם בכלא איזו תקופה, בן אדם היה עם הרבה בעיות, והפך להיות אחד הלוחמים היותר מגניבים שיש. דרך אגב, היה לו קרב נגד דניאל קורמייר, אוקיי, בזמנו, ולפני הקרב הוא עשה איתו טרשטוק, עכשיו דניאל קורמייר נחשב השמנמן של ה-UFC, אז הוא עשה פרסומת ל... נו, אני לא זוכר אם זה היה ל-KFC, או לאחת החברות של פרייד צ'יקן. עכשיו גם דרק לואיס הוא לא קטן, הוא גם שמן. אז בתוך הקונפרנס הוא אמר לו, you disrespected that fried chicken. כטרשטוק. אתה מבין מה אני אומר? כן, אתה איתי? לא איתי? אני מבין מה אתה אומר. אז הוא כן, אמר לו שהוא שמן, אחי. כן, בסך הכל, הם התעצבנו, הם התחרו מי יותר שמן, פחות או יותר. זה כאן, זה מאוד משעשע, הטרשטוק בין שניהם, אני בטוח שהיה ועדיין מאוד משעשע. נראה איך הם הולכים בקרב, נראה מה יהיה. אני דווקא את האמור שלי הולך על פבלוביץ' ונמשיך להלאה. הקרב, ה-co-main event זה בין קאי קארה פרנס לבין ברנדון מורנו. ברנדון מורנו זכה בפלייווייט צ'מפיונשיפ בהכנעה על דייווידסון פיגוארדו, שזה היה אפסט גדול, זה היה כאילו אף אחד לא ציפה לזה,
והוא הפסיד את זה בקו אחר כך נגד אותו, נגד אותו פיגוירדו, אני צריך לבטא את השם שלו כמו שצריך, אני אפעם לא טוב בלבטא את השמות הברזילאים האלה. ואז הוא הפסיד את זה בהחלטה, בדיסיז'ן, בהחלטה שלמה, שאני צפיתי בקרב הזה, ואני לא חושב שזה הגיע לו, החלטה להפסיד, להפסיד לגמרי בהחלטת שופטים, זה היה לא ממש הוגן. הוא הפסיד, כן, הוא הפסיד, מה זה כמה הוא הפסיד? אני לא זוכר מה הוא הפסיד. זה טלו וזה יוננמס דשיז, לא כתוב כמה הוא הפסיד בדיוק, אבל בוא נראה, כן, הוא הפסיד, כן, הוא הפסיד בעצם 48-47, 48-47, 49-46. אז הוא הפסיד טכנית, זה קו של 5 סיבובים, הוא הפסיד 3 סיבובים, שופט אחר אמר שהוא הפסיד 4 סיבובים, אבל אני לא הייתי ממהר להספיד אותו, יש לו, אני חושב שהוא מאוד, הוא מעולה, הוא פצצתי, והוא עוצמתי. יודע בדיוק מה הוא עושה, עוצמתי, פצצתי, מתפוצץ על אנשים, כוח נוקאוט, גם במשקל קל יחסית, וגם כוח הכנעה. עכשיו, נגד קיאקר הפרנס, יכולת שה... הכוח הכנעה שיש לברנון מורנו באמת יעשה את ההבדל. קיקר פרנס, ההפסדים שלו הם בעיקר בדיסיז'ן או בהכנעות. היה לו כמה הפסדים בתחילת הקריירה של נוקאוט, אבל אני לא באמת מחשיב את זה, כי זה תחילת קריירה, אז אני מבין. אבל זה מה שזה הסטרטגיה של ברנון מורנו, לקחת אותו לקרקע, לנסות להיאבק איתו ולנסות למשוך את זה. כמה שיותר, גם כן, זה האסטרטגיה שצריכה להיות לו. הקרב הבא שהוא קצת מעניין גם מבחינה פוליטית קצת. פוליטית? ונסביר את זה עוד מעט, כן, כן, נסביר את זה עוד מעט מבחינת מה שקורה בארצות הברית עם כל הטירוף הזה. מה זאת אומרת, מאיזה בחינה? של ג'נדר בעיקר, של מגדר. אוקיי. כן, אז נגיד, אמנדה, כרגע האלופה היא חוליאנה פניה. אוקיי? שהיא ניצחה את אמנדה נונז. עכשיו, חוליה פניה ניצחה אותה בהכנעה, כן? אחרי שפשוט, לאמנדה נונז פשוט נגמר לה הריאות, נגמר לה האוויר אחרי סיבוב אחד, נגמר לה האוויר. היא ניצחה אותה, אפילו את החניקה היא לא השלימה לגמרי. אם אתם מבינים קצת בג'יוג'יצו ואתם תראו את החניקה הזאת, היא לא תפסה לה לגמרי את הגב, והיה אופציה לגמרי פשוט להתחמק מהחניקה הזאת, ואמנדה נונז פשוט ויתרה שם, כי היא הייתה פשוט כל כך עייפה. לא שאני שופט אותה, אבל לא שאני שופט אותה, זה בכל זאת קו UFC. אתה שופט אותה. עדיין, אני קצת שופט אותה. ואז בסוף רואים עליך, רואים על האף היהודי שלך שאתה שופט אותה. ברור. ואז חוליה נפני אמרה שהיא האימא הראשונה שזכתה באליפות UFC. עכשיו, אמנדה נונז היא גם אימא, אבל אמנדה נונז, הילד שלה הוא לא שלה. אתה מבין מה אני אומר? לא. כאילו, אני מבין שהוא לא שלה, אבל מה, הוא מאומץ? כן, היא לסבית. הבת זוג שלה, הרי הולדה אותו. אז חוליאנה פני אמרה שהיא האימא הראשונה, שבאמת זכתה ב-UFC, אז אמרו, מה, אבל גם אמנדה אימא, וזה, ופה ושם. אז, אז עכשיו זה מוביל לקרב, ועכשיו הם הולכים, הם הולכות להתעצבן אחת על השנייה, כמו שבנות יודעות ממש להתעצבן על זה. וזה הולך להיות מעניין, למרות שזה קרב בין שתי נשים, זה הולך להיות מעניין, לגברים. אני הולך כנראה לראות את זה, אני הולך לראות את האבנט הזה, כי זה פשוט מעניין אותי. וזה משודר ביום ראשון הבא, שבוע הבא, 30 ביולי. ממליץ, תתעוררו. 30 ביולי זה עוד שבוע ויומיים, אני מניח שזה יהיה בשעות הבוקר. האיבנט יתחיל מוקדם והמיין איבנט בטח יהיה בזה 5-6. כן, זה, בדרך כלל האיבנטים האלה מתחילים בסביבות 2-3. 8 בערב, 8 בערב בארצות הברית. זה יוצא 3.
כן, אז להתעורר באמצע שבת בלילה פשוט, וללכת לראות. לא, זה יום ראשון. תעורר ביום ראשון מוקדם. זה ביום ראשון לפנות בוקר, כן. זה להתעורר בלילה בין שבת לראשון. כן, להתחיל את הבוקר שבורים מתמיד. בשבוע. להתחיל את השבוע, כן. סבבה, אז אני בקרב הזה אני דווקא הולך עם פניה, לא עם פניה, עם נונז, כי פשוט נונז, אני בטוח שעשתה את ההסתגלות והתחילה לעבוד על הסטמינה, והיא פשוט תוכל להמשיך את כל החמישה סיבובים. כן, זהו. זה. מעניין, אין לי מושג בתחום. תחיל ללכת מכות, זה תחום מעניין, תחום ממש כיף. זה, אני חייב להגיד, כאילו, אם אתה פותח את זה, אם אתה פותח את זה, אם כבר אתה פותח את זה, לעשות ספורט של ללכת מכות, אני חושב שזה מאוד חיובי, מאוד טוב. ללכת מכות, לדעת איך ללכת מכות זה טוב, ולהתמיד בלדעת איך ללכת מכות זה גם מאוד חשוב. זה מה שאני חושב, אבל בסדר. וזה מעניין מאוד, שאתה רואה את הספורט הזה, ואתה יודע לנתח את כל המכות שהם נותנים אחד לשני, את כל החניקות, את כל העניינים, זה הפך להיות ספורט. מאוד אכזרי. עדיין ספורט. זה לא יגיד שזה אכזרי, זה הספורט, כאילו, זה לא בג, זה פיצ'ר. זה חלק ממנו. זה ספורט של מכות. זה מכות. כי נגיד, אגרוף זה ספורט של אגרופים, כן? כן. היאבקות זה ספורט של התגופפויות. גם ג'ו-ג'יצו וגם ג'ודו. ג'ודו זה ספורט של הפלות. ג'ודו. MMA זה ספורט של מכות. זה הכל. Purest form of know who can win a fight. מדהים. טוב, בסדר. בוא נעבור לעצות. Advice section עשו לנו עכשיו. Like, comment, share, subscribe, ולכן נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט הזה באהבה, בחדווה ובססגוניות. סיפרתי למנהל שאני בהיריון ועשה לי שימוע, האם הוא יכול לפטר אותי? בת 28. שלום לכולם, אני עובד במקום עבודה כבר שנתיים, לפני 4 חודשים גיליתי שאני בהיריון. מאז אני לא מרגישה טוב, קצת קשה לי בעבודה. משתדלת לתת כמה שאני יכולה, וכמובן שזה לא 100% כפי שנתתי ידיים, כי אני מקיעה המון וחלשה. ומשון, שבוע שעבר היו לי התכווצות, והרופא נתן לי 5 ימים מחלה לנוח בבית. חשוב לציין שעדיין הספרתי המנהלים שאני בהיריון, כי זו הייתה רק ההתחלה. לאחר שבוע שהייתי בבית, הגעתי לעבודה, ביקשתי ממנהלת שיחה על מנהלת לספר ולהתקין אותה שיערך בהתאם עם מחליף שנכנסתי לה, והביא לי מכתב לשימוע, וטענה שזה מרגיש שאני לא רוצה לעבוד, למרות שהודעתי לו שאני בהיריון, וחשה ברע השימוע מתקיים מחר. מה לעזאזל? אתה מבין? רגע, אז הודעת לו לפני? או לא הודעת לו לפני? היא קיבלה 5 ימי מחלה, אוקיי? ואז היא אמרה לו שתקשיב, אני בהיריון. ואז הוא הביא לה, מכתב שימוע. ואז הוא אומר לה, ואז לפי מה שהיא אומרת, זה... הוא טוען שזה מרגיש לו שהיא לא מרגישה לעבוד, שהיא לא רוצה לעבוד. אוקיי. אוקיי, ואז היא הוסיפה עוד ציטוט שזה לא קשור לעניין, אבל בסדר. תשמע, זה... היא גם כתבה, היום הוא אמר לאחד העובדים עליי, מי שלא רוצה להיות פה שלא יהיה פה, שפוגע בעבודה ההיעדרויות האלו, מיותר לציין של כל... שעל הכל הבאתי אישור רפואי, האם הוא יכול לפטר אותי, מה אני אמורה להגיד בשימוע. תשמעי... הוא יכול לפטר אותה? הוא... אתה מעסיק. קודם כל, יש פה כמה דברים. בתור מעסיק, אתה לא יכול לתת מכתב שימוע מהיום למחר. אתה צריך לתת לה להתארגן בהתאם. אני מקווה בשבילה שהיא אמרה שהיא בהיריון, לפני שהוא נתן את המכתב לשימוע. ג' אין שום קשר
בין זה שהבאת אישור רפואי לבין זה ש... לבין זה שאת... לבין זה שהוא מרגיש שאת לא רוצה לעבוד. אין קשר. הוא אומר לעצמו, היא עכשיו מוציאה לי אישור רפואי, לא רוצה לעבוד, אבל אני אתן לך דוגמה. היום... היום קיבלתי הודעה מאחת ה... כאילו, אשתי קיבלה הודעה מעובדת שלה, שאומרת, תשמעי, אני לא מרגישה טוב וזה, אני טיפה מתאפסת על עצמי, אני יכולה לוותר על היום. עוד 3 דקות אחרי זה, סליחה, תתעלמי מההודעה הקודמת, לקחתי 2 כדורים, אני מתחזקת, אני בא. אז עכשיו, יכול מאוד להיות שאת מקיאה ואת חלשה והכל, וזה לגיטימי. אבל נשמע ש... שלא שיתפת בכלל עם המנהלים שלך מה שקורה. לא שיתפת איתם שאת בהיריון, לא שיתפת איתם שאת חלשה יותר כי את מקיאה כל הזמן, לא שית... והם מצפים לך עדיין להיות 100% כרגיל. עכשיו בואי, מה זה? כאילו, מה את מצפה שיקרה במצב כזה? שהוא יגיד שאת רוצה לבוא לעבוד, אז הוא כבר קיבל את ההחלטה, נתן לך מכתב שימו, ואז רק את אומרת לו שאת בהיריון, וואלה יופי. חייבת לעשות את זה מוקדם יותר, הייתה לי גם עובדת בהיריון. והכל נעשה בידיעה מראש, הכל נעשה ב... יכול להיות שאתה זוכר אותה אפילו, דרו. אני חושב שכן, אבל בסדר. אבל אני אומר פה לכולם. על הכל הביאה אישור רפואי, מעניין לי את התחת אישור רפואי, אני צריך עובדים. עם אישור רפואי אני לא פודה צ'קים. אני לא מצליח להוריד מהעומס של העבודה. ככה זה נשמע. נשמע שהיה פה קצר מאוד רציני בתקשורת, וכתוצאה מזה הם נתנו לך מכתב שימוע. עכשיו, אם הם נותנים לך מכתב שימוע והם ידעו שאת בהיריון, ויש לך את זה מתועד איפשהו, אז בואי נגיד את זה ככה, את יכולה לקטוש אותם, שמפטרים אותך כי את בהיריון לדעתך. זה ממש נגד החוק, ואת יכולה לקבל על זה פיצויים טורפים. אבל זה משהו שאני אומר לך. נשמע לי שעשית פה הרבה טעויות בתקשורת עם המנהלים שלך. האמת שאני בטוח שאם היא הייתה אומרת להם שהיא בהיריון מוקדם יותר, הם היו בסדר עם זה אפילו. כן. פשוט אמרו, מי שהיא באה לקחה שבוע חופש. אחי, שבוע חופש בעבודה. מהיום להיום. מה אתה פאק כאילו? בתור מעסיק, זה ממוטט עסק. אם היא בורג חשוב. אז תגידי שאת לא מרגישה טוב כדי שנוכל להיערך בהתאם. ואם את צריכה ללכת לשמירת היריון או משהו בסגנון, אין בעיה, נביא לך מחליף. זהו. סך הכל נשמע כמו קצר בתקשורת, כן. בעיקר נשמע כמו קצר בתקשורת. אוקיי. טוב, בעלי לעתיד... עלה במשקל, איך להגיד לו שזה מפריע לי בלי לפגוע. תגיד לו שוב, פתעת. אני אוהב אותך. כי את עניינית. העצה הזאת לכתוב את העצה מסתכם. בעלי לעתיד עליו במשקל ממש לאחרונה, ואני לא יודעת איך לומר שזה קצת מפריע לי שיחזור לעשות כושר בלי שיפגע. מה עושים? קודם כל, את בת 22. אם הוא עכשיו, אם הוא אפילו בהפרש של 10 שנים, איך הוא התחיל להשמין, ועוד אין לכם ילדים ואין לא ילדים, הוא צריך לקבל סתירה. כאילו, לא פיזית. אבל הוא צריך את האלם הזה. לא יכול להיות שאתה גבר בן 30 או בן 32, אפילו בן 35, ואתה ממש משמין. משהו שם דפוק, אתה צריך לטפל בעצמך. אני אומר, תגידי לו שהוא בטטה. צג רוע. כן, פשוט, לא, אבל פשוט תגידי לו את האמת. תגידי לו שאתה תגיד לגבר. קודם כל תמדקי אם הוא מודע לעניין הזה. אם אכפת לו ורוצה לשנות את זה. אם כן, הוא בתת מודע. אופה! אוו יאה. רגעים, הוא בתת מודע. כן, כי זה לא כיף, אחי. מתישהו אתה לא רואה את הזין שלך, שאתה שמן. זה לא כיף. לא כיף. אתה רוצה לראות את הזין? אתה רוצה לראות.
זה הצעה או שאתה אומר? אתה רוצה לראות, אני אומר, אתה רק רוצה לראות את הזין שלך. כן, אתה רוצה לראות את הזין שלך. אתה רוצה לראות, אתה רוצה. תגיד שאתה רוצה, תגיד שאתה רוצה לראות את זה. אתה רוצה לראות את הזין, תגיד. כמו דודו ארז שבא לכנס פמיניסטיות, ההבדל בין נשים לגברים זה שלנשים אין זין. רגע, רגע, מה ההבדל? תגידי את זה שוב. שאין להם זין. אני רוצה לשמוע את המילה הזאת פעם נוספת. שאין להם זין. מביך אנשים כבר שנים. אבל נשמה, דברי איתו, הוא בטח, הוא צריך, כאילו, אכפת לך. כנות זה טוב. כנות זה טוב. תהי כנה פשוט. לא צריך... לא צריך לזרוק לו לבנה לפרצוף, פשוט להגיד לו, תקשיב, אנחנו... אתה עולה במשקל, מה קורה? כן. כן. פשוט דבר איתו. ולא להגיד לו שהוא בטט, שהוא בטט. זה רק אם הוא מודע, אתה יכול להגיד לו שהוא בטט מודע. אתה יודע מה זה? אתה יודע מה ליצן עושה בחדר כושר? מתיחות. הבטיחה שבעלה, עשו לנו לייק, קומנט, שייר וסאבסקרייב בכל הפלטפורמות. הבטיחה שבעלה מודע אבל מרגיש רע. איך לשכנע את עצמי שזה בסדר? בין 28. דבר ראשון שאני אגיד, הבטיחה לי שבעלה מודע לעובדה שהיא רוצה להתנסות עם גברים אחרים, והוא אישר לה באלף אחוז, אחרת זה לא היה קורה. אני מרגיש מלוכלך לה, רק לאחרונה התחלתי להתנסות עם סטוצים, ובדרך כלל זה ממש סבבה. פעם ראשונה שאני שוכב עם אישה נשואה ומבוגרת ממני ביותר מ-10 שנים. היא לא ממש הטעם שלי, אבל הייתי חרמן. Like every man. גמרתי יחסית מהר, אבל אני לא מצליח להוריד מעצמי את המחשבה שאני דוחה את עצמי, וכל הסיטואציה פשוט לא בסדר. לא הולך לחזור על דבר כזה, אמנם גמרתי, אבל לא ממש נהניתי, ועכשיו אני אוכל סרטים. איך אני משכנע את עצמי שהכל בסדר, וזאת סתם חוויה? You do it again. מתקצר אליה, שמעת, אני רוצה לסבול, אפשר לזיין אותך? איזה קל, כל כך הרבה שקרים. מה? איך אתה יכול? גמרתי אבל לא נהניתי, איך? איך? איך זה מסתדר? איך זה מסתדר? איך? פשוט... היה לי חבר בצבא, אמר, תשמע, אני נתתי במישהי הסופה, שקולי מבסוט, אמרתי לו, וואלה, אבל הוא אומר, כן, היא שכבה שם בלי לעשות כלום, אבל גמרתי, אז מה אכפת לי? וואלה. יש אנשים שהם פאקינג אייפס. אחי, נהנית. וזה בסדר שנהנית. ואתה שוכב איתה כי היית חרמן ושפיך מילה לך את המוח. ואגב, זה קורה לכולם. גם עכשיו תבוא, תיתן בראש באיזה מרגוט רובי, אחי. אחרי שגמרת, היא תראה לך פחות מושכת. דרך כמו מרגה ליצנעני, אחי. כמון, מן. מרגה ליצנעני אסיאטית. אבל כן, אחי, זה קודם כל, ויש את הגומר, אתה נרגע. ויש את הנרגע, אתה יודע לשקול דברים יותר ב... אתה יודע יותר מה העניינים. פתאום האדם עזב את זה, עזב את האיברי מין, הלך חזרה למוח. זה נכון, זה נכון, אחי, אתה כאילו אתה מסתלבט, אבל זה... אחי, זה פשוט נכון. אני לא מסתלבט. זה פשוט נכון. שנינו יודעים שאני יודע מניסיון אישי. מה, את זה שאתה חרמן? שלפעמים אתה הולך על מה שיש. That's true. True. Yeah. זה ממש טוב. true. כן, ממשך. מוריד לי שחבר שלי לא מציע לשלם עליי ורוצה שנתחלק. מה לעשות? אז יש לי חבר כבר חודשיים והכל הולך סבבה וטוב, אך ממש מפריע לי. הוא מוריד לי כשאנחנו באים לשלם, והוא אפילו לא מציע לשלם, וישר אומר חצי חצי. זה ממש מוריד. זה פאקינג עת המודרנית. זה ממש מוריד, וזה אפילו לא העניין של הכסף, זה העניין של החוסר הצעה. זה בולשיט, זה בולשיט. כי אם הוא היה מציע את זה, היית לוקחת. אנחנו עדיין בהתחלה, ומרגיש לי שחסר לי חיזור מהצד שלו, וזה ממש מוריד לי, מה לעשות?
כמובן שלא הייתי רוצה להיפרד בגלל זה, אבל אני לא יודעת איך להתמודד עם המצב. תתמודד עם זה שאת גרידי. מה זה, חמדנית אחי. פאקינג, like the checks, like the wallet, man. איזה... יולי, יולי, עזבי אותך יולי, את לא בת 19, את אולי בת 91 וקוראים לה חמדה. קאמון. קאמון, מן. היא בת 19, חבר שלה בטח איזה חייל מסכן, בלי גרוש על התחת. כן, היא רוצה לסיים. אולי תציע לי. אולי תציע לשלם עליי, בטח איזה ג'ובניק, עושה, מה זה עושה, במקרה הטוב עושה 1,000 שקל לחודש. כן, תשלם עליי, מה קרה? תשלם עליי, מה? הכל הולך סבבה וטוב, חוץ מזה שהוא קמצן, ואנחנו משלמים חצי-חצי. נשמה, הפמיניזם, זה דפק לך על הדלת, הוא אומר שהוא לא רוצה את הכסף שלו בחזרה. חוצפני. בדיוק. נשים חוצפניות, אחי, אין לי מושג מה להגיד יותר. פשוט נהיה, פשוט הכוח, לא יודע, אחי, לא יודע יותר. כאילו הם צ'רי פיקינג, אחי, כל הזמן צ'רי פיקינג. זה לא יאומן, אחי, זה מעצבן נורא, אגב. הדאבל סטנדרט. נורא. מה אתה אומר? זה דאבל סטנדרט. כן, מצד אחד אני רוצה שהוא יציע לשלם עליי. מצד שני, מצד שני, אני רוצה לשלם חצי-חצי. מה? מצד אחד אני רוצה שהוא ישלם עליי, מצד שני אני רוצה לשלם חצי-חצי. או מצד אחד אני רוצה שוויון, מצד שני אני רוצה שהוא ישלם עליי. לא עובד. נכון. אין שוויון בחיים, אין שוויון. אין דבר כזה. אין דבר כזה שוויון. קבלו את זה. טוב, שאלות מטומטמות. Stupid question section. והפעם, תשאו לנו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב. תודה. בכל הפלטפורמות, יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, ספוטיפיי, מיקס קלאוד. שכחתי משהו? לא נורא. לא נורא. יש לנו, אנחנו בהכל כמעט, חוץ מפלטפורמה אחת שלא נגיד את שמה. סאונד קלאוד. לא, כן. לא, אז למה אתה אומר את שמה? כי אני יכול. טוב, בוא נראה, לטפס על עץ או ללכת לתוך מנהרה באדמה? מה אתה אומר? טפס על עץ. כן, גם אני בעד עץ. כאילו מנהרה אתה לא יודע מה אתה הולך לקבל, אבל עץ אתה די תאום ציפיות. אתה לפחות יודע שאתה, כן, לפחות אתה יודע לאן אתה נופל, אם אתה נופל. כן, לפחות אתה יודע שאתה מת. מנהרה אתה יכול למות, ככה סתם. לא לראות את זה בכלל. כן. לא, אוקיי. בחופשה של סופש, אתה הולך, אתה מעדיף לעשות טרק, או ללכת למלון 5 כוכבים, אתה יודע, לריזורט או משהו כזה, או לכם? אני בעד מלון 5 כוכבים. כאילו, אם אנחנו מדברים על משהו יותר ארוך, אז טרקים. כן. לא יודע, הייתי הולך לפחות לעשות קמפינג, הייתי הולך לעשות בסופה של האמת, הייתי מעדיף את זה. כי אתה לא, אתה מנותק. תלוי במי אתה. אתה מנותק, כי אני אוהב את ההרגשה הזאת של, אתה עושה משהו לגמרי, לגמרי שונה ממה שאתה עושה בדרך כלל. פשוט לא ישן על מיטה. ואתה פשוט יוצא מהעיר, פשוט לא רואה בניינים. זה נחמד. אני אוהב את זה. אני גם בחופשה של סופש, יש לי יומיים, אני אקח את עצמי לאיזה מקום, נשען באיזה חושה, וזהו. זה מה שאני חושב. אבל זה רק אני. אוקיי. שר, מאחד עד עשר, עד כמה אתה 7? מה יותר, חד או סכין? מה יותר טוב? לא יודע, מ-1 עד 10 עד כמה אני 7? בטח 8.
בהרבה דברים אני סביר, בהרבה דברים יש לי מושג קלוש. זה כמו שואלים אותך, מה אתה מעדיף לעשות, לרדם על השפה או ללכת לישון? כשאתה נרדם על השפה, אתה הולך לישון. תכלס, אתה ישן. כן. טוב, סבבה. אם היית די-ג'יי במועדון גייז, איזה שיר לא היית שם ברקע? אם, עוד פעם, אם היית די-ג'י במועדון, איזה שיר לא היית שם ברקע? לא היית שם, בחיים לא היית שם. Who run the world, girls. ושזה דווקא ילך די טוב. לא יודע. לא, גייז. גייז שונאים לסביות. אוקיי. זאת אומרת, all the single ladies, all the single ladies. גם זה, put your hands up. לא, זה ladies, הם יכולים לקשר את זה לעצמם, או אם הם תוחכמים. אני הייתי הולך על, נגיד, כל השירים של שרית חדד. למה הייתי הולך על? שום שיר ממרכז אפריקה. למה? אחי, בורגי, כי זה לא חוקי להיות גיי שם. לא, אבל הם מתים עליהם. הרבה מגיעים שמאלנים, והם מתים על It's time for Africa, סמינה מינה, אה, אה, וקה וקה, אה, אה. אבל אם אני אומר לך אמיתי, זה כאילו... אין לי תשובה לזה. אני פשוט הייתי הולך על... מי הרג הומואים והוא זמר? די-ג'י במועדון גייז. לא יודע, זה כאילו אני אומר לעצמי, אולי שירים של מייקל ג'קסון, שהיה ממש קרוב ללאנוס קטינים. לא יודע. לא יודע. אין לי תשובה. יש להקת רוק ממלזיה שנקראת בנק פייס, שיש להם שיר שאומר, שקורא לגייז... נחזור לארון. שקורא לאנשים מהקהילה למות. איך מצאת את זה, כאילו? ראות, רגע. די גייז. אחי, גם בג'מייקה יש להם harmonies of hate promoting violence against gays to millions in Jamaica. From Buju Banton מג'מייקה. יאללה, בוא נעבור על אחי. יאללה, אל תאיים עליי. אוקיי, מי האדם הכי? זה יותר כאילו, מה יש לאדם, מה הדבר הכי גרוע שאדם איתך במשרד יכול לעשות? מבחינת סביבת עבודה. יעני, world's worst. מה הדבר הכי גרוע שאדם איתך במשרד יכול לעשות? בעיקר להיות כועס סתם, לאכזב לקוחות, להבטיח דברים שהוא לא עומד בהם. לא, אני לא מדבר בחברה שלך. מבחינת הרגלי משרד. יעני, אם הוא צריך לחדד עיפרון, הוא תמיד משתמש, יש לו את המחדד הכי רואה שיש. כן, אבל זה לא השאלה הנכונה. לדוגמה, בוא נגיד, הנה, זה אחד. כשאתה קם ופתאום כשאתה מנסה לעבוד על מסמך, והוא תמיד, או היא, תמיד נמצאת לידך ומבלבלת לך למערכת יחסים האחרונה שהייתה לה. אתה מבין מה אני אומר? כן. בגדול זה מי שחופר בלי פואנטה, חוזר על דברים, כן, חסר ענייניות ולא עוזר לרווחיות. ולא עוזר לאווירה. כן. טוב, בסדר, אחלה אנרגיה, אחי. אחלה אנרגיה שלך, אחי. באת אליי, מי הזה? הרגת אותי, כל מיני שמות של אנשים שאני לא מכיר.
זה והבן זונה, הוא ילחם בבן זונה הזה, והוא יהרוג אותו, והוא יהיה על הקרקע, והיו למעלה, ואסטרטגיה כזאת, ואסטרטגיה אחרת, אני גאה, מתי זה ייגמר? לפחות הכנה. אחי, הרגת אותי. הרגת אותי. אוקיי, אז אני לא הולך לדבר על זה. אבל תדבר על הקרב המרכזי. דיברתי על הקרב המרכזי. מתוך שלושה. ומשהו גם על קרב נשים, מה אכפת לי מנשים? הרגע דיברנו תחילת הפודקאסט, ה-MMA. אחי, זה קרבות טובים של אנשים ב-MMA, עזוב אותך, זה לא WNBA, אחי, עזוב אותך עכשיו. זה לא אותו דבר. נו. לא אותו דבר. WNBA זה לפאגז. סתם לא, זה ללסביאן. אבל אני אגיד לכם, חייבות to team up. כן, בוודאות. אבל העניינו, הם לא יעשו את זה, אתה יודע למה? כי הן רוצות להרוס אחת השנייה. לא, כי הן רוצות מה שיש לך, הן לא רוצות... נו, כי הן רוצות להרוס לך. כן. אחי, בן אדם חכם, wise man. כן. Wise man, אחי. ככה עושים את זה. אתה רוצה לסכם? כן, אני רוצה לסכם, ואני רוצה להגיד תודה רבה לאחי היקר, דרור ברם, אני הייתי שר ברם, זה פודקאסט מספר 54, פאקינג היומן, מן, של ללא צנזורה, עוד שבועיים אני מניח, יהיה לנו כמה פרקים של השקעות נדלן ועוד קצת כלכלה, בשבועות הקרובים, מעבר לזה, תעשו לנו לייק, קומנט, שייר, סובסקרייב בכל הפלטפורמות, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, מיקס קלאוד, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט וספוטיפיי. אנחנו נמצאים עבורכם לכל שאלה, עניין, מענה, טענה, nocensorship.com נמצאים באינטרנט. יש משהו ששכחתי? אז איך אומרים אצלנו? פאק אוף!